גם אני חוגגת היום, באמת, אני חוגגת שנה. זה, שנה, כן. כי אני קודם שמעתי כל מיני לחשושים, רגע זה היא, זה רגע זה הוא, זה באמת מה שזה, זה אמיתי, זה שלה. אז בנות, אני רוצה להבהיר, הקול שלי, אני שילמתי על זה, על הכל, בתשלומים. חלק מהם אני אשלם היום על ספורט שלהם. אני אתנקר בך אחרי זה. גילי בסון מעולם לא הייתה רגילה. כילד, הייתה יצירתית ומיוחדת, ולמעשה מאז ומעולם, גם כשהיו פונים אליה כהוא, הרגישה מעט שונה. לא מצאתי את עצמי כל כך, היה לי נורא קשה לראות את עצמי עם שיער קצר. ראיתי שהמראה שלי לא הופך להיות כמו של החברים שלי, ואימצתי תדמית שונה, תדמית של אורקיסט, אפשר להגיד לזה, פריק, אם תרצו. לי היה ברור ממש, אני לא אגיד מ-day one, אבל היה לי ברור בשלב מאוד מאוד מוקדם, שגילי היא לא בן טיפוסי, שהיא מאוד מאוד שונה. היא הייתה עוף מוזר, היא לא הייתה ברורה. אז בזמנו, בשנות ה-90, הבית ספר נורא התחלק ככה לפריקים ולארסים, אז אנחנו היינו פריקים, אבל גם בקרב הפריקים היא הייתה קצת אחרת. הגוף שלי היה קצת הגלגל והחזה היה קצת בולט, וזה נורא הציק לי. הגיע שלב שגם התביישתי נגיד ללכת לים, התביישתי ללכת עם גופיות. והתחלתי לנסות להבין מה קורה איתי. בגיל 17 יצא גילי מהארון כהומו והתחילה להופיע בתור דמות הדרג שיצרה, בלאדי מרי. במשך שנים גילי הגדירה את עצמה כהומו בעל אישיות דרג צבעונית, אך לקראת גיל 30 היא עוד לא הצליחה להרגיש בבית בגוף שלה. זה היה בדיוק לפני שנה, מחיאות כפיים. אני מתרגשת. עברה בדיוק שנה. כן, אני אספר לכם ככה בדיוק איך זה היה, ותבינו שזה לא כזה ביג דיל. בדיוק לפני שנה הגעתי לתאילנד, עשיתי את השינוי שם אצל דוקטור סופורנו, המנתח הטוב ביותר בעולם. הלכתי אליו, הגעתי לתאילנד, נחתי ככה בשדה התעופה, יצאתי לשדה התעופה, והיו שם המון אנשים, המון תאילנדים, כי זה תאילנד. והתאילנדים הסתכלו עליי וישר אני לא יודעת איך הם קלטו עליי, אבל ישר אמרו לי, ליידי בוי, אז ניגשתי. ואז הם הביאו אותי לדוקטור סופורן, והוא הסביר לי על הניתוח, והוא הרקיע אותי בזה, ונכנסתי לניתוח, והכל עבר בשלום. גילי הבינה שהיא לא יכולה להתחבט יותר, והחליטה שכעת היא רוצה לחוות את הגוף שלה כמו שהיא מרגישה אותו, כנקבה. מי שרוצה לדעת, אני אסבר לכם ותראו שזה לא כזה ביג דיל, לקחו את זה, והפכו אותו לזה, לזה, לקחו אותו לזה, כן. ומאז הניתוח אני תותה מבסוטה. אחרי התייעצות עם הוועדה לשינוי מין בארץ, גילי החליטה לעבור תהליך לשינוי מין שבסופו היא טסה לתאילנד לבדה לביצוע הניתוח. כל זה מבלי לשתף איש מהקרובים אליה. בתאילנד התחלתי לספר כבר לאנשים. התקשרתי לאמא שלי, אמא אני לא בארץ, אני נמצאת בתאילנד, אני עוברת ניתוח מחר בבוקר. אני לא ידעתי מזה. כל הנושא הזה של הניתוח והנושא של שינוי שם, ככה בא לי די בהפתעה. כמובן נורא בכיתי, אבל הסברתי לה שאני צריכה להיכנס לניתוח הזה רגועה. שאני חייבת לעשות את הדברים מתוך עצמי, ואני חייבת כרגע לשים את כולם בצד, גם את האהבה הענקית והחוסר הזה לאמא, אני חייבת לשים בצד, כי אני כרגע חייבת להתרכז אך ורק בעצמי. מה אני יכולה לעשות? איך אני יכולה להגיב? אני אגיב בהומור. אז התקשרתי אליה ואמרתי לה, יש לי בקשה אלייך, בפעם הבאה שאת נוסעת, אולי גם אני רוצה לעשות איזשהו שינוי. צבע עיניים, שיער, איזה בוטוקס באיזשהו מקום פה ושם וזה. למה את חושבת רק על עצמך? האמת שהחבר ממש טוב לא כל כך בא לידי ביטוי ספציפית במקרה הזה. אבל זאת הייתה הדרך שלה, זה מה שהיה נכון לה, אז אני מן הסתם כמובן מפרגן ואני מבין את הכל. לאחר תקופת החלמה ממושכת בתאילנד, גילי חוזרת לארץ וממשיכה בתהליך של איחוד הגוף והנפש שלה. זה באמת מלווה באושר, זה לא מלווה זה צעד שעשיתי ואני שלמה איתו, לראות את הגוף מתחזק. עוד ברגעים שהייתי בתאילנד, הסתכלתי על עצמי במראה, ואוקיי, היה לי קשה להיכנס להתקלח וכאב לי, אבל הרגע הזה שאני מסתכלת במראה ואני רואה את זה ואני אומרת,
וואו, כאילו, הנה הגוף הזה שחלמת עליו, הנה הוא פה במראה. נכון, אני לא גבר חתיך, אבל הייתי פעם. ב-19 בינואר, גילי מתאשפזת בבית החולים תל השומר, ומחכה לצעד האחרון כדי להשלים את השינוי שלה. ניתוח להגדלת חזה. השינוי הפיזי שעברתי בתאילנד, הוא היה כרוך בהתחלה בכאב, והמון מאמצים נפשיים. אז איפשהו בראש שלי, אני כאילו חוששת קצת כאילו נפשית, אני אומרת, וואי, אין לי כוח, כאילו, אני לא מסוגלת אחרי עוד פעם כאבים, ועוד פעם להיות מוגבלת בתנועה, ועוד פעם שיהיה לי את הקושי הפיזי הזה, כאילו, מאיפה לאגור עוד כוחות נפשיים להתמודד עם זה. אבל משהו משתבש. אין מיטה פנויה, וברגע האחרון, ללא הסבר, נאמר לגילי שהניתוח שלה בוטל. גילי נשלחת הביתה מאוכזבת ומבולבלת. אני יודעת שאולי לאנשים מהצד זה נשמע טוב, אבל יאללה, גם ככה יש לך חזה, כאילו, גדל יפה וזה, אז בסדר, זאת קצת, כאילו, יאללה, אז כולה סיליקון, כאילו, לא כזה ביג דיל. אבל עבורי זה היה אמור להיות סיום התהליך שלי. וזה לא קרה, וזה מאוד אכזב אותי, וזה מאוד שבר אותי, והייתי סוף שבוע מאוד מאוד בדיכאון. רגע, זה אותו מספר. הלו? כן, סבבה. שלום. באותה הפתעה בה נשלחה הביתה מבית החולים, גילי מקבלת שיחת טלפון. כן, הניתוח להגדלת בסדר החזה גמור, שלה אני נקבע בדיוק- לעוד 3 ימים. טוב, אני מודה לך, תודה. ביי. מה? יום שלישי, אני נכנסת לאשפוז. צלם. אני זוכרת שלפני שנרדמתי, אז הסתכלתי על המנתח שוב, ואמרתי לו שני דברים. אז הוא אמר לי, מה? אז הוא אמר לי, את מתרגשת? הכל בסדר? אמרתי לו, כן, תקשיב, תעשה אותי יפה, ושיהיה לי נוח לישון בלי חזייה ליד חבר שלי, זה מה שאני רוצה. אז הוא אמר לי, אין בעיה, רק לא ב6 שבועות הראשונים. התהליך הפיזי של גילי אומנם מגיע לסיומו, אך היא מצפה לבאות ולא מתכוונת לנוח לרגע. ואז שקמתי, אז הסתכלתי במראה של השירותים, ומן הסתם עמדתי, אז הסתכלתי גם קצת בפרופיל, אז ראיתי את החזה. אז חזרתי לחדר ואמרתי לאמא שלי, אמא, יש לי ציצי. 80,000 שקל. 80,000 שקל, יודעת איזה כאבים? פייר? היה כיף להשתין בעמידה. אבל זהו, נגמר.